טוב, אנחנו במשנה מסכת שביעית, פרק ה', משנה ג', משנה מסכת שביעית. איפה פה זה? זה לא פרק שביעית אבל. פרק ה', משנה ג', אנחנו אוחזים באמצע המסכת, ממש בחצות היום של המסכת, עוד חצי מסכת, עושים סיום, בעזרת השם. בוודאי, איזה שאלה? צריך לעשות סיום מסכת עם אוכל. עם סעודה. ככה בן ישחי כותב. אבל הוא כתב את זה בדרשה על סיום השס, הוא לא כתב את זה על סיום מסכת. אומרת המשנה לוף שעברה עליו שבית, יש לכולם פרק ה' משנה ג'. פרק ה' משנה ג'. אני נזכרתי בסיפור, כשאבנר נכנס, תזכיר לי לספר את זה, לפני סוף השיעור. לוף שעברה עליו שביעית. אז קודם כל, לפני שנלמד את המשנה, אז יש, אני אקדים את מה שכתבתי בלוח, יש משנה לכמה, נראה את זה בעזרת השם בפרק ת'. התורה אמרה שוויתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך, ושם כתוב ולבהמתך, ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. מזה דרשו חכמים, כל זמן שיש שמצוי לחיה בשדה, אז מותר לך לאכול את זה גם בבית. אבל אם קלה לחיה מן השדה, אין יותר מאותו סוג, מאותו מין, אין יותר בשדה ואינו בנמצא, אז כלל לבהמתך מן הבית. מזה שהתורה הצמידה ואמרה ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. כל זמן שיש מאותו סוג של פרי או סוג של ירק, אנחנו מדברים פה על שנת השמיטה, כל זמן שיש מאותו סוג עדיין צומח בשדות, יש את זה, המטעים עדיין מלאים מאותו סוג, אז גם אתה בבית יכול לתת לבהמה, גם אתה יכול לאכול. אבל אם בחוץ כבר זהו, עבר העונה של אותו סוג של פרי או ירק, אין יותר לחיה בארצך, בשדה אין יותר מאותו סוג, אז גם אם לך יש מחסנים בבית, בקירור שהם נמצאים, אתה צריך להפקיר את זה, צריך לבער את זה, זה נקרא ביעור של פירות שביעית, צריך להפקיר את זה מרשותו. זה מה שאנחנו עושים היום, כשיש לאדם יין של שנת השמיטה, והוא צריך להוציא את זה בערב פסח, אז בערב פסח הרבה פעמים, אז הוא שם את כל היין ליד הבית, אומר, הרי זה הפקר. כן. עכשיו שברו את זה, אמרו שם, החיה, חיה לא אוכל, תבואה. לא, העיקר הוא שיש בשדות, שזה נמצא בשדות. כל מה שם... החיה לא אוכל, זה רק בהמה. כן, אבל יש מינים אחרים שהיא כאן יכולה לאכול. יש חיות שבאמן. כל יש. בדרך כלל מה שהחכמים נקטו את זה, זה דבר שהוא מה יותר מתביית. מה יותר מבייתים אותם? בהמות. החיות הן נמצאות יותר בחוץ. אייל, צבי, חמור, כל אלה נמצאים, זה גדלים פרא. הבהמות הן נמצאות במקום שמור, זה הבהמות. אז כל זמן שמצוי לחיה בשדה, אז מותר לך להאכיל את בהמה בבית. אבל כשקלה לחיה מן השדה, קלה לבהמתך מן הבית. אז לדוגמה, אם אני יודע, לדוגמה, בשנת השמיטה, או אפילו אחרי שנת השמיטה, אם עדיין יש מצוי בעצים פירות של שנת השמיטה, זה פירות שהם שייכים לשנה שעברה, הם התחילו לגדול בשנת השמיטה, הם קדושים בשנת השמיטה. אז כל זמן שמצוי על העצים הפירות האלו, אז מותר לך להמשיך ולאכול מהפירות האלו, אין בזה שום בעיה. אבל אם למשל, נגיד בפסח של השנה השמינית, כבר אין יותר תפוזים על העצים, תפוזים של שנה שעברה, אז גם אתה, אם יש לך תפוזים של שנת השמיטה, צריך לבער אותם מרשותך, להפקיר אותם. טוב, ההפקר הזה שאני מפקיר, אני עושה הפקר, מי מותר לו לקחת את ההפקר הזה? רק העניים
או גם העשירים, לזה נחלקו רבי יהודה ורבי יוסי. לזה נחלקו רבי יהודה ורבי יוסי. רבי יהודה אומר, רק לעניים מותר לקחת מהפירות האלו של שנת השמיטה. לדעת רבי יוסי, בין לעניים, בין לעשירים. הפקר בין לעניים, זה נראה בעזרת השם בפרק ת', הפקר בין לעניים, בין לעשירים. נגיע לזה, בעזרת השם. על כל פנים, זה הכללים. הפלשון של הבהמה שיהיה בבהמה, היום נגיד, לא, אנחנו נשים פה למחסנים. הנה, בפרק ת' משנה ח', מי שהיו לו פירות שביעית והגיע שעת הביעור, מחלק מזון שלוש סעודות לכל אחד ואחד מאנשי הבית שלו, ועניים אוכלים אחר הביעור, אבל לא עשירים. למה? כיוון שכתוב, ואכלו אביוני עמך ויתרם תאכל חיית השדה. אביוני עמך ולא עמך. לא עמך, אביוני עמך. מה זה נאמר? שנת השמיטה. כן. אז ואכלו אביוני עמך, זה הפירות של שנת השמיטה. לא, זה כבר פירות שאסורים באכילה. למה? הם מותרים באכילה. אסורים. הם מותרים. אסורים לך להשאיר אותם ברשותך. אתה צריך להוציא אותם. ויתרם, זה ויתרם היותר, יתרם תאכל חיית השדה. ומי עוד? ואכלו אביוני עמך. זה דעת רבי יהודה. רבי יוסי אומר, אחד עניים ואחד עשירים. למה? כיוון שכתוב, קוראים את זה, ואכלו אביוני וגם עמך. גם אביונים וגם עמך. הלכה כרבי יוסי, כמו שאנחנו יודעים. הלכה כרבי יוסי. היום הלכה כרבי יוסי. נשמעת יותר. מה? שימורים של שנת השמיטה. תפקיר, מה הבעיה? תפקיר. מגיע הזמן שאין יותר מלפפונים. תפקיר. איך מפקירים? אפשר להגיד פשוט כל מה שאצלי של שנת שמיטה אני מפקיר? כן. שזה בארונות, שזה הכל בצד הארונות. כן, ומישהו שיצבוק לך אתה נותן לרשות להיכנס לבית. בכמה זמן? כן, בכמה זמן. רבע שעה אתה נותן רשות, כל מי שרוצה יכול להיכנס לבית. יודע. אז אם לא, אז מה? לא, אני אומר בחוץ כזה. למי? אנשים. תגיד, לפני שלושה. תצעוק בשקט. תגיד, לפני שלושה. לא, נגיד, אני אומר בית כנסת. זה תופס. עכשיו מה שאצלי בבית מופקע בחמש דקות הקרובות. תופס. ומי שעבודת תיתן לו להיכנס. חמש דקות, הוא לא צריך להגיע. מה? חמש דקות אני נותן. הוא לא הגיע לבית. הגיע, אל תדאג. כן, נעשה את זה לא ליחד. נעשה? עוד מעט אתה יכול נותן להם. אני אראה את זה על המדפים ומוכולת. סיפרתי לכם שאבא שלי, היה לו ארגז של יין, היה לו כמה ארגזים של יין, של שנת השמיטה. והוא אמר, שעה נגיד 10 בבוקר, מי שרוצה יבוא. בא לשם אחד בעשרה לעשר, כבר דופק בדלת. התחיל להוציא. אבא שלי פתח לו. מה, הוא בבית? הוא בא לבית. אבא שלי אמר, יש לה לו איזה שני ארגזים, שלושה ארגזים של יין, של שמיטה. נו. עכשיו הגיע ערב פסח, זה שעת הביעור, צריך להפקיר. אז הוא אמר בבית הכנסת, יש אצלי ארגזים, במקום שאני אביא את הארגזים לפה ואני אגיד הפקר, יש אצלי ארגזים, היום בשעה 10 מי שרוצה, אז אני מפקיר אותם. בא מישהו, לקח בעשרה לעשר, דופק כבר בדלת, ונכנס לבית. אחרי שהוא לקח ארגז, אז אחי אמר רגע, אומר לאבא שלי, רגע, אתה הפקרת, נכון? אז אני זוכה בזה, ישר לקח שני ארגזים את מה שנשאר, היה המחנה הנשאר לפלטה, וזהו. אבל הוא בא 10 דקות קודם, רוצה לזכות בזה. הפקר, הפקר, אתה לא יכול להגיד כלום. אם אתה אומר משהו, אז אתה עושה צחוק מעצמך. אבל מותר גם במשפחה לקחת את זה? כן. אתה לא יכול, זה זמן הביעור עכשיו. זמן הביעור, ודאי, אתה לא יכול לדחות את זה. אז זה מה שעושים, שמפקירים את הפירות, והלכה כרבי יוסי, שבין לעניים, בין לעשירים, מותר לאכול מהפירות אחרי זמן הביעור. אבל את ההפקר אתה צריך להגיד. אני זוכר שכשלפני 19 שנה הלכתי, בערב פסח זה היה, והלכתי, הייתי צריך לקנות איזו חנות של כלי בית. היה חם, ערב פסח היה חם מאוד, והייתי צמא מאוד. נכנסתי לחנות, אני רואה בפתח של החנות, יש בקבוק תירוש. וכששמים ככה, שמים איזה פתק ליד, אפקר. וזה היה ממש כמו שכתוב שם אצל דוד המלך, והתאבד דוד ויאמר מי יש כן עם מים.
משהו, זה היה ממש כאילו מוכן ומזומן. טוב, אמרתי, כשאני אצא מהחנות, אני רק אסיים את הקנייה פה, אני אצא מהחנות, אני אשתה תירוש, קרמל מזרחי, משהו משובח. יצאתי מהחנות, כבר לא היה. מצווה עוברת. כן, מצווה עוברת, ממש. טוב. הלכת לבני ברק בתקופה. היה אדם אחד. יש את זה גם היום? גם היום. מה, רק לפני 19 שנה? אף פעם ראיתי את זה. יין של שנת השמיטה. כן, אף פעם ראיתי את זה. אם זה יין של שנת השמיטה, אז צריך להפקיר. לא, לפני שמיטה האחרונה עשינו את זה עם דוד. חיים מוכס הוציא לחומה, לבית שניים. ומישהו זכה? מישהו בא לזכות? לא, יש שם, היינו שלושה. היית יכולים לומר לך. מה הוציא? את מה? את היינות. בסדר, ברוך חמץ, בערב ברוך חמץ. זה הזמן של היין, כל פרי יש לו התקופה שלו, עכשיו לפעמים לך אין פירות כאלו, כי זה לא שזה בדרך כלל בפירות אין, זה לא בפירות אין את זה, למה אין את זה? למה זה לא קיים? למה? רק בשימורים וביין. למה אין את זה? ומה יש? זה מבח. כי למשל, אתה כותף נגיד אגסים הרבה אחרי שכתבת הם כתפו אותם היום, עשו אותם כבר למשך שנה אין לו בשטח, אין כלום. זאת אומרת, עכשיו עומד עד שנה הבאה. נו, עכשיו ברגע ש... על האגסים הבאים זה בדרך כלל נגמר. דואגים לגמור את זה לפני שהאגסים החזקו. גם התפוחים וגם האגסים. נו, אז ברגע שנגמר הזמן של עונת האגסים, אז מה שיש לך בבית אתה צריך להוציא אותם. כן, לא... מי יש לו, מה יש לו בבית? אני אומר, יש לו אגסים קילו, שתיים, מה יש לו, מה יש פה? זה נגמר. אני מדבר, כאילו אם קנית עכשיו, משנת השמיטה, על זה אתה מתקרב. כן. ואם זה של נוכרי? לא, אחרי נוכרי, זה שבוע. אין בו קדושת שביעית. אין קדושת שביעית בפירות של גוי. טוב, מה זה קשור אלינו? כתוב ככה, לוף שעבה עליו שביעית. הלוף הזה גדל קצת בשנת השמיטה. עכשיו, יש בו קדושת שביעית? יש בו קדושת שביעית, אבל גם כן יש בו קטר, יש בו גם כן חלק של השנה השמינית. כי עברה עליו שנת השביעית, הוא עכשיו... כמה זמן גדל? כמה זמן גדל הוא? זה תשאל את החקלאים. הרבה זמן. מעל חצי שנה. הוסיף עוד לגדול בשנה השמינית. אז יש לו עכשיו חלק של השנה השביעית, חלק של השנה השמינית. כבר דיברנו בכלל מקרה, לא? בלוף, עכשיו אנחנו מדברים על לוף. יש תסכמין עליהם מה? כן, בוא תשמע, מאיפה דיברנו על פירות, שחלק ככה וחלק ככה? מה המשנה הייתה קודם? דיברנו על תאנים. תאנים... על בנות שוח. כן. אומרת הגמרא, אומרת המשנה ככה. אז לוף נחשב כירק או כ... כירק. פה יש לו דין של גדילה או לכיתה? או. שואלים את זה מצוין, הולכים אחרי לכיתה. נכון, הולכים אחרי לכיתה. אז באמת... זה כמו התאנים. הרעש, לא. הרעש, הוא שואל את זה, את השאלה הזאת, אחד מהראשונים, והוא אומר שמדובר שלקטת את זה בשנה השביעית. את הלוף. אז יש לזה קדושה שביעית? כן. אחרי שלקטת את זה בשנה השביעית, הנחת את זה באדמה, כאילו, וזה שריש, וזה נתפס שם, וזה הוסיף לגדול. ככה שיש לזה עכשיו חלק מהגדילה שלו, שזה שייך לשנה השמינית, וחלק של השנה השביעית. עכשיו, הגיע הזמן הביעור, צריך לבער את כל הלוף, להפקיר. מה עושים אבל? חלק זה של העניים, חלק של העשירים. למה עניים? תלוי, לפי רבי יהודה או לפי רבי יוסי. לפי רבי יוסי לא תראה. לפי רבי יוסי אין בעיה. לפי רבי יהודה, שרבי יהודה אומר שמותר רק לעניים, לפי רבי יהודה, אז הלוף הזה, חלק מהעלים שלו זה שייך לעניים, חלק מהעלים שייך לעשיר. שייך כאילו לבעל הבית. למה? כי מה שגדל בשנת השמיטה, לפי רבי יהודה, זה שייך לעניים. מה שגדל אחרי, זה שייך גם לבעל הבית. אז אומרת המשנה, בזה נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע, לוף שעברה עליו שביעית.
רבי אליעזר אומר, אם לקטו העניים את עליו, לקטו. אם בשנת השמיטה הם באו ולקטו את העלים, בבקשה. ואם לאו, יעשה חשבון עם העניים. צריך לעשות חשבון. כמה זה גדל בשנת השמיטה? נגיד כמה היה שוקל? ככה וככה. כמה זה הוסיף לגדול בשנה השמינית? זה יהיה לך, והשאר אתה תצטרך לתת לעניים. זה לדעת רבי אליעזר. לדעת רבי יהושע, אם לקטו העניים את עליו, לקטו. ואם לאו, אין לעניים עליו חשבון. למה? כי אחרי שנת השמיטה, הגיע הזמן הביעור, מותר בין לעניים, בין לעשירים. זה לדעת רבי יהושע. הלאה, שנה ד'. מי בד' פה? טוב, הלאה, ניסן. גוף של ער השביעי נכנס לשביעי, ולכן קיצונים כקוף. הקיצונים. איך כתוב אצלך? כתוב, אבל בצלים הקיצונים זה בצלים שיש אומרים שנזרעו בקיץ. ולכן... קיציים. לכן פועה? פועה של עידית. של עידית. כן. בית שמיים. בית שמיים אומרים. אוכלים אותן במהר רוחות. של עץ. בית אומרים, כדימו של מתכת. למדים בפועה של סלעות, חוקרים אותן בקדומות של מתכת. כן. לוף של ערב שביעית. אני משנה. של מה? מה זה משנה בשל עץ ושל מתכת? הנה, אני אסביר. אני אסביר. שאלת טוב. יום הרווחת, מרדכי. מה? תכף מקבלת. הרווחתי 20 דקות, לא? הרווחת. לוף של ערב שביעית. אנחנו נמצאים בפרק ה' משנת ד'. לוף של ערב שביעית שנכנס לשביעית. וכן בצלים הקיצונים. בצלים שנזרעו בקיץ של השנה השישית. כמו עכשיו, קיץ של השנה השישית, ונכנס לשנת השמיטה. עכשיו הוא רוצה לעקור את הבצלים האלו. וכן, פועה של עידית. פועה זה עץ שעושים איתו צבע אדום. וזורעים את זה בשדה משובחת, שדה עידית. אז בית שמאי אומרים, תראה, כשאתה עוקר את הפועה, או שאתה עוקר את הלוף, אז אתה צריך לעשות שינוי. תעשה בשינוי כדי שלא יחשבו שאתה חופר או חורש פה. לכן אתה עוקר אותם במערופות של עץ. תיקח את זה בקרדום, אבל של עץ, לא של מתכת. כדי שלא ייראה, כאילו הוא עודר שם את האדמה בשנת השמיטה. אבל בית הלל אומרים, בקרדומות של מתכות. גם בקרדום של מתכת מותר. ולמה? כי עצם זה שאתה לוקח קרדום, ואתה לא לוקח את הכלי שרגילים לקצור, זה השינוי. אז גם אם אתה לוקח קרדום של מתכת, אבל עשית כבר שינוי. זה כמו שאתה צריך גרזן, ובמקום גרזן אתה לוקח פטיש. אתה כבר עושה שינוי, בעצם הכלי אתה עושה שינוי. לכן לדעת בית הלל, מספיק לי השינוי הזה. די לנו בזה שאנחנו משנים בקרדומות של מתכות. ומודיעים בית שמאי לבית הלל, בפועה של צלעות, אם זה עץ כזה שהוא גדל בין הסלעים, שם אם אתה תיקח עץ, קרדום מעץ, אז הוא יתקע שם, שם מנוחתו כבוד, הוא יישאר שם, הוא יישבר, כי זה סלע. אז גם בית שמיים מודים שעוקרים אותה בקרדומות של מתכות, ומותר. שנה ה'. כה. למה אין לך? יש כל כך הרבה ספרים. יש הרבה חדש. ממתי מותר אדם לקח חילוף במוצאי שביעית? ואנחנו לא נחשוד בו, לא נחשוש שמה הוא זרע אותם בשנת השמיטה, שמה הוא עקר בשנת השמיטה. ממתי מותר לקח חילוף במוצאי שביעית? אז רבי יהודה אומר מיד. למה מיד? כיוון שלא מצוי כל כך האיסור במוצאי שביעית. לעשות את האיסור בפרהסיה
זאת אומרת שהוא יעקור את הלוף הזה בפרסיה. זה אנחנו לא חוששים, לא חוששים שעושים איסור בפרסיה. זה לא איסור לעקור אותו. אלא? שיחשדו בו שהוא נטע בשביל. שהוא זרה בשביל. אז אומר התפארת ישראל ככה, לאותם שנזרעו בשביעית אין לחשוש. למה? כיוון שהרבה מענישים בדין לזורע בפרהסיה. לכן אין חשש לדעת רבי יהודה. גם לאותם ששהו בארץ מהשנה השישית, לאותם ששהו בארץ מהשנה השישית, אז מה החשש? אני אומר, בסדר, זה מהשנה השישית. רק השאלה היא, אם הוא ילך ויביא ממשהו שהוא עשה באיסור, והוא יגיד, אני הבאתי מהשנה השישית. השנה השמינית, לא? מה? על השנה השמינית אני מדבר. הוא מוצא שביעית. הוא רוצה לוף, הוא מוצא השמיטה. כן. תראה לי שנייה, תראה. זה שלך. רבי יהודה אומר מיד, אפילו ביום הראשון של השנה השמינית, אפילו שבשאר ירקות שנו להלן מי שיעשה כיוצא בו, כלומר שאסור לקחת מהחשוד על השביעית עד שיעבור זמן כדי שהוא יכול לגדול, אבל בלוף רבי יהודה סבר שמותר לקחת מיד, לפי שמן הסתם הוא מוכר ממה שהוא התמין מהשנה השישית, כי כך דרכו של הלוף שתומנים אותו באדמה ומקיימים אותו זמן הרבה, ולכן אני אומר שהוא תמן אותו בשנה השישית, בסוף השנה השישית הוא תמן אותו באדמה, הוא היה מוטמן באדמה שנה שלמה, ובמוצאי שביעית מיד הוא הוציא אותו. הוא התמין אותו אחרי שהוא כבר גדל? כן. הוא גדל בשנת הצמיחה שלו? גדל בשנה השישית, תלש אותו, התמין אותו באדמה, כמו שלמדנו אתמול, שאיך הם מתמינים לוף. אז מה, ומה החשש שלי פה? אין חשש. התמנה באדמה אסורה? לא, לכן אין חשש, לדעת רבי יהודה. מה אתה שואל? לדעת חכמים? בסוף מנתחים. רגע, לדעת רבי, נגמור לאט לאט, שלב שלב. לדעת רבי יהודה, מותר לקחת לוף במוצאי שנת השמיטה מיד. וחכמים אומרים, מי שירבה החדש. לא לוקחים לוף במוצאי שביעית, אלא מי שירבה בשדה הלוף החדש שנזרע בשמינית, יש אומרים, מחג הפסח ואילך. כן. למה? כי בחורף בדרך כלל לא זורעים את הלוף בחורף. והטעם של חכמים, שם המוכר מהלוף של השביעית ואומר שהוא מוכר את זה מהתמון, מערב שביעית. חכמים חששו לאיסור. מה זה חשוב לאיסור שהוא יתמין? שמה הוא מוכר מלוף של שביעית עצמה, והוא אומר שהוא מוכר ממה שגדל לפני שנת השמיטה. אבל בלוף לפי זה זה אינו, זה לא לוף משובח. מה? זה לא לוף משובח, ברגע שהוא מוכר אותו אחרי שהוא לטף אותו. למה? אם הוא מטמין אותו באדמה? אם הוא מטמין, אז הוא כבר לוף של שישית, לא של שביעית. ואם הוא לא מטמין? אז זה לא משובח. למה הוא לא משובח? למה מטמינים אותה? לשמור על זה, לא בשביל להשביח אותה. זה בשביל להשביח אותה? לא, לא בשביל להשביח, לשמור.
טוב, זה הסיפור שאני חייב לכם. לא, לא על אבנה. אמרתי שכשהוא נכנס אז נזכרתי בסיפור. לא תחייבו אותו עוד כסף על הסיפור הזה. טוב, היו היה, תראו מה כי חיים הם למוצאיהם, התורה אומרת אורך ימים במינה בשמאלה עושר וכבוד. תראו מה זה, מה שהגמרא אומרת, שהתורה מגינה ומצילה. ככה הגמרא אומרת במסכת סוטה בדף כ"א, תורה גם מגינה גם מצילה. מה ההבדל? מגינה מהפורענות, מצילה מיצר רע. עיין שם רש"י. היה יהודי אחד שהיה משתתף קבוע בשיעור של דף היומי, קבוע חוק ולא יעבור, יום יום משתתף, יום יום לא מעניין אותו, היה יהפך השמיים, הוא משתתף קבוע בשיעורים. פעם אחת קרה שהיה לו חתונה של אחיו ורצו מאוד שהוא יהיה בחופה. מה, זה לא תהיה בחופה וזה? קיצור, התחילו להפעיל עליו לחצים, מכבשים, אתה חייב לבוא לחתונה בזמן, לא לבוא כמו החמים בעשר, תבוא בזמן. הוא ניגש למגיד שיעור ולא ידע מה לעשות, אומר לו, מה אני יכול לעשות? אני, אתה יודע, אני מסור בלב הנפש לשיעור, אבל חתונה שלך, מה לעשות? אז הוא אמר לו, תראה, תיקח איתך דיסק, קלטת, תשמע את השיעור בדרך, מה לעשות? זה היה נסיעה ארוכה, האונס, רחמנא פטרי, אז לפחות תשלים את הזה בדרך, והשם יעזור. טוב, הוא יצא לדרך, העמיס את כל המשפחה שלו על האוטו, והם נוסעים מעל הבכתה, פתאום הוא נתקע בפקק. איזה פקק, איזה פקק, הוא זוחל, זוחל, זוחל. עכשיו יש לו שם פס לבן, וזה כביש מפותל, הוא לא יכול לעקוף. הוא תקוע, הוא נלחץ, החליט שאין מה לעשות. הוא חותך, שבר שמאלה, וחותך, נוסע. פתאום הוא שומע, ככה, הוא מיד חתך ימינה, נכנס. שנייה אחרי שהוא נכנס, באה המסעית ממול. אם הוא היה עוד רגע, הוא היה נוסע ישר להדסה, מי לבית העלמין ומי ל... לא יודע לאיפה, זה השם יודע. הלב שלו עוד דפק, חצי מהוויוויו שמאחורה, וחצי מהמסעית. טוב, הוא ישר ירד לשוליים, מנסה ככה להירגע, מסתכל אחורה, אין שום משטרה, אין שום כלום. טוב, אומר ברוך כבודו ומציל, ממשיך לנסוע. הוא נסע, הגיע לחתונה, בחזור, אז שוב פעם הוא הדליק את זה, כולם בזה, והוא נוסע באוטו, הדליק את השיעור ונוסע עימי. הוא הגיע שוב פעם למקום של איפה שהלימוד, איפה שזה, פתאום הוא שומע עוד פעם את המשטרה. מסתכל במראה, אין שום משטרה. מה התברר? שכשהמגיד שיעור מסר את השיעור והיה מוקלט, אז משטרה כנראה צפצפה שמה, ואז כשהוא שמע את זה תוך כדי שיעור, זה היה נראה לו שיש משטרה מאחורה, אז מיד ישר הוא חתך ימינה, הוא הציל את החיים שלו עם זה. אם היה דקה לפני או דקה אחרי, השם ישמור מה שהיה קורה, זה לא היה עוזר כבר. אבל זה התורה מגינה ומצילה, תראו כמה התורה יכולה להגן, כי הם חיינו ואורך ימינו, זה לא סתם פתגם יפה, זה גם פתגם יפה, אבל זה מציאות, זה חיים, זה בא לידי ביטוי, זה בא לידי מעשה. כשבן אדם משקיע, כשבן אדם הוא מתמסר, אז באמת חיינו ואורך ימינו. חנינה מן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך אמר להם תורה מצוות נאמר, אדוני יחפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.
אמן.